טוב, אז אני פה עם גיבור ישראל, ישראל, שבשביעי באוקטובר החליט לנסוע לדרום כדי להציל אנשים, והציל עשרות אנשים, ועזר למשטרה, ועזר לכוחות הביטחון. וכיום, ואני לא מאמין שאני אומר את זה, מואשם ברצח מחבל נוח'בה. מה אתה מרגיש עכשיו? מה ההרגשה שלך? בגידה. לבוא ולהאשים אדם שבא להציל חיים בחיסול מחבל נוח'בה, זו בגידה, אין לזה מילה אחרת. הדבר היחידי כרגע שמעסיק אותי זה שחלילה, חלילה, חלילה, לא יהיו אחרים נוספים שיבואו ויחקרו אותם בצורה כזו או אחרת. לא על השביעי באוקטובר, לא על השמיני באוקטובר, על ימים שהם היו כאוס אחד מוחלט. וכמובן, אני מאוד מאוד חושש מה יקרה בשביעי לאוקטובר הבא, שבעזרת השם לא יקרה, אבל אם יקרה, אנחנו נהיה בבעיה גדולה. אז אח שלי, תראה, אנחנו איתך עד הסוף. את הישיבות שלך אתה לא צריך לעשות לא במעצר ולא בבית המשפט. ראש הממשלה ונשיא המדינה ואחרים צריכים לעשות לך מסדר של כבוד, כי אחי, על מה שעשית בשביעי באוקטובר, אתה מבין אותם אנשים שהצילו את המדינה הזו, הצילו המון ישראלים באירוע הטרגי הזה והאסון הכי גדול של מדינת ישראל. אח שלי, אנחנו איתך עד הסוף, לא ניתן לאף אחד לשבור אותך. תודה רבה.